המצות הזה, את יום טוב בקרץ הזה, זמן חירותנו באהבה מקראת הודש. זה חלקת מקראים, שיבענו בחרת, ואותנו קידשת מכל העמים, ומועדי קודשך בשמחה ובססון נחלתנו, ברוך אתה אדוני. מקדש ישראל והזמנים, ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. תגיד אמן. אמן. נשלח את זה לווירוס. אתה יגיד חג שמח לאביב? חג שמח אביבות. חג שמח אביבות. Thank you.